יש מצב שאני אביא אותו. יופי, אז איך היא תביא אותו? הם מחכים לו פה. קודם שאני אהיה בטוחה שזה זה. בבקשה, לא בטוחה. לא, מה הקשר? אני לא רוצה להביא אותו סתם לפה אם אני לא בטוחה שזה זה. אני לא רוצה שהוא יראה את המאחורי הקלעים של החיים שלו ככה, כשהוא חסר ביטחון והוא לא יודע אם הוא אמיתי, והוא רגיש, והוא פגיע, והוא מבועל. וואי, אתם כל כך התנשקתם. אני לא אישרתי את זה. את גם לא הכחש, מאמי, בואי. אוקיי, אז עכשיו אני מכחישה. טוב, זה לא קווים שאת מכחישה, אנחנו יודעים שאת מכחישה. תקשיבו, הדרך היחידה להוכיח את זה, זה פשוט לקפוץ ראש פנימה ולצאת שם, בבור האש של הסדרה. אז קדימה, תקפצי. נו, רגע, נצלם את זה, תודה. מה? כי רגע... איך לצלם? סלאו או רגיל? סלאו. בבקשה. נו? פצי! טוב, לירה, מאמי, מצחיק, אבל תרגי, בסדר, שנייה. בואי, נראה אותך עוברת בין ממדים ככה באלן אלן, זה לוקח זמן. לי פשוט נראה שהיא מפחדת לשבור את הראש שלה. או שאת בעצמך חוששת להגיע ליקום הפסיכוטי הזה שברת ולמוד שם מאיזה סופת אש, לא עלינו, חס ושלום, סלש למוד מחד קרן רעיל, סלש חץ לתוך העין. תגידי, את נורמלית?